שלג יפה יורד בשדות, צומחים הפרחים וכל הירושות, כולנו משחקים, זורקים כדורים, ורק הצמחים מאושרים. כל הילדים רצים בשכונה, האוטובוס עוצר בפינה, והשלג יורד כמו פרחים. כולנו זורקים כל מיני כדורים, כדורים כאלה, כדורים כאלה. La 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 בכל הצבעים, שלג לבן, שלג ירוק, כל השלגים אותו דבר. כדורים קטנים, כדורים גדולים, כדורים כאלה וכאלה שונים. איך אפשר להבדיל? זה קל מאוד. כדורים כאלה, כדורים כאלה, כדורים כאלה, כדורים כאלה, כדורים כאלה, כדורים כאלה, כל מיני סוגים. עכשיו אני עומדת לשיר בקנון לבד. אוקיי. שלג ירד, שלג ירד, שלג ירד, והכדורים, והכדורים ירדו, ירדו, ירדו. כל מיני פרחים, פרחים, סגולים, סגולים, תומים, תומים. כולם מהטבע, טבע. צהובים, צהובים, ציפורים, ציפורים, לבנות, לבנות, ירוקות, ירוקות. כולם יפות וגם סגולות. כדורים של שלג יורדים כטילי פרח כזה.